אתה יודע מה עושים בפסח? אוכלים זמן. לא, זה רק מעבירים בין המשלוחי מנות. מה, אכלת את זה? לא. מספרים הגדה. היו היה במצרים הרחוקה, לפני שנולדת, מפית נייר בשם משה, שהיא ואחיותיה המפיות הועבדו קשה בפרך. הם נמתחון באכזריות, קורפסון ונפרסון על ראשיהון של חומרי הניקוי הנוראי. תפסיק לדבר ככה. אוקיי. עכשיו מילה זה הייתה ארוחה גדולה בצד המרוקאי. מלא אנשים, שמחה, אני מבין, אין מספיק כיפות לכולם, אז מפיות. אתם ארבע אשכנזים, אתם כבר עם מפיות? לכו תקנו כיפות. שיקנו. מה שקרה, שבאותה שנה אהרון החליט ללכת לקרובי משפחה דווקא מהצד השני. אשכנזים, קרי לב ומגעילי אוכל. חשב שיהיה מצחיק. מצחיק הוא חשב. ישר עם כניסתם לבית, הבין אהרון ומשה המפית של ראשו כי שמאל תוק עין. מה זה עין? זה כמו עין של גדולים. ויצאו הם לנשנש בשדות הסלטים לפני הקידוש. גם יכול להיות שאהרון קצת בדרך... לא משנה, הוא הגיע רעב. לא עברו שלושה רגלים, הוא כבר מצטופפת לקראתם, משה ואהרון, שואבת האבק הירוקה ומחלה היא לרחל על הסלק. תיזהר ממנו, הוא מלכלך, אמרה שואבת האבק הירוקה. אני בן 30, נראה לך את מזהירה אותי מסלק? אמר אהרון. לא, תיזהר, לא כדאי. אחר כך זה מתלכלך, ואתה יכול לשים על זה מלח, אם זה לא עובד, אתה שם פצצות לשניות ושם את זה במכונה. החלה שואבת האבק לשתף את משה ואהרון המסכנים בסילובוס של יסודות הניקוי אחד, כאילו אהרון עכשיו לא היה 70 דקות בפקק. אם זה פקק, מציינים את דקות, כן? גם אם זה מעל שעה. שלח דמי! חשב משה המפית בליבו, אך אזלו מלמליו מלהכיל, שכן לא מפסיקה, שואבת האבק הירוקה, לשאוב את הכיף מהחדר ולאכול את הראש. מסוכן, כן? אם יחור בראש, משה יכול ליפול. יש פה מתח, אוקיי? אתה איתי? מתח. אני פעם התלכלכתי, שמתי במכונה... תבליט להורדת כתמים, אחר כך זה שלח את עמי! שלח את עמי, ימסס! צעק משה המפית, ורוח אדוני נשבע עליו, והוא קפץ, אהרון ניסה לתפוס אותו, ומזג מעט יין על שואבת האבק הירוקה, שנחרדה היא. ירוקה, כמו מגרש כדורגל דשא סינתטי, שבאים אליו בני 30 לדפוק פסים אחרי העבודה. אהרון המסכן, שלא ידע מה עושים בשלב זה, היה מאוד מבולבל. ניסה להסביר לה שזה משה השם, אבל היא סירבה להקשיב. היא שומעת מה שהיא רוצה לשמוע. מיירה שואבת האבק אל המטבח להתנקות בשלל השיטות שהיא מכירה, ואהרון מיד ניצל את הזדמנות לצאת החוצה לנשום קצת אוויר צח. איך שהוא יוצא החוצה, הוא רואה אחת יחידה, ספונג'ה זקנה, עם אחד יחידה, כרפס רפואי ענק, גדול מלהכיל זקנה, ידע את זה, היא זקנה שיתופית. שמחה, שמחה, שמחה. לפתע מגיע המגע ואומר, בואו, עושים תמונה. מצטופפים ומתאשפזים כל המנקין במרכז הסלון, שלפתע יוצא הספוג מן השורה, לוקח כמה צעדים קדימה וקורע ברך. הספוג מקצינים הג'ובניקים האלה המבולבלים. ג'ובניק! כן, עכשיו אני יש לי רפיוטיישן. אני לא יכול לקחת חלק בתמונות כאלה. מה אתה קורא ברך? מישהו אמר משהו לקרוא ברך? כולם הרגישו ככה, לא רק אהרון. מה אהרון עשה? אהרון החליט שהוא לא יכול לשתוק יותר, ואמר לו, קום קום, אנחנו עושים סדר, אנחנו לא פרטיזנים. הגג לא התקבל בברכה, לא בגלל שהוא לא היה מצחיק, פשוט מסתבר שהספונג'ה ממקודם, היא הגיעה כחלק מהעמותה שמסדרת לקשישים אירוח לליל סדר, והיא כן הייתה פרטיזנית. עכשיו, כולם מסתכלים עליי כאילו הייתי צריך לנחש את זה, כולל את הספונג'ה. תגידי להם שאני גבר, שאנחנו חברים. גם יכול להיות שהיא לא שמעה, אבל עדיין הייתי מאוכזב. באנרגיה הזאת, כולם התיישבו לשולחן, והמגב התחיל לברך. עכשיו, אני מסתול מאוד, כל כך. לא יודע מה היה בקרפס הזה, אבל כולם מתחילים ממלמלים נמן, ואני אוכל סרט שהם עושים לי בכוונה. אתה מבין, אהרון בדרך כלל בשלב הזה מוריד פרופיל. הוא אף פעם לא יודע מתי אומרים אמן, אבל הפעם, הבחור אדונם דרוק, ומתיזים לכל עבר, אמן, אמן, ויורים אותו, ואתה... אני לא יודע, הם עושים לי בכוונה, הם לא עושים לי בכוונה, אני לא יודע מה קורה. מדפדף, לא כתוב מתי אומרים אמן. ברכו אדוני ומלך דורך והזמנים. והזמנים היו קשים. אני מזיע בידיים, ברגליים, כל הגוף זרמים. לפתע קם המגב, אומר, תמיר, אולי אתה תמשיך להקריא מכאן? אני מסתכל. מה? בום, אגדה מימין נכנסת עם אצבע. מכיוון שואבת האבק הממולחת, היא איכשהו הצליחה לנקות את זה לעומתי, אני לא יודע. עכשיו, אני מת. אפס שרירי זוקפין לגבי, אני נבול לעייפה, לא יכול לסרב עכשיו לכבוד של להקריא אחרי שמזגתי יין על השואבת אבק והזכרתי עם איזה ממו מ-1940 את הספונג'ה. מדונה יודע מה עבר עליה. מנסה להקריא, ממלמל כמו ילד ילג, הם מתחילים לדרבן אותי, אני מתאמץ. זה הכי גרוע שאתה מתאמץ. בכל מקרה, כדי לגרום לי להרגיש נעים, נתנו לי להקריא את כל האגדה, גם את החלק הוא המוזר בסוף שכולם בורחים, רק אני, משה והמגב, נשארנו יושבים. יושבים? לא, אתה שוכבין, קח את הצבין ותתכסין. זה סיפור טוב, אני אמשיך לקרוא אותו לעצמי.
הסוף.